אוקיי, נוגה ניר נאמן כאן כדי לעזור לכם להתמודד עם מכת היתושים, עם הפתרון האולטימטיבי או שלא? תשמע, כל שנה ממציאים משהו חדש, כנראה שהדברים הישנים לא עבדו, שצריך להמציא משהו חדש. אז בואו נראה מה חדש עכשיו בשוק. אני רוצה להתחיל במפלצת הזאת שיושבת לנו כאן על השולחן, אם אפשר לראות. מפלצת? אכן מפלצת. זה המכשיר הקטן. אם אני יתוש, אני רק רואה את זה. אוקיי, זה המכשיר החדש. שים לב, בעצם, כאן זה מתפרק, אתה מכיר את הדור החדש, שבעצם כבר לא מחשמלים אותם ושורפים אותם, וזה מסריח ולא אקולוגי, זה כבר לא קורה יותר. עכשיו הכל עובד בעצם על בסיס של לשאוב אותם עם מנורות, אבל כאן יש איזשהו חידוש. מסתבר שהיתושות, ותכף אנחנו נוכל לראות את כל המוצרים של החברה הזאת, זה נמצא, מצאנו את זה בהום סנטר. החברה הזאת, חברה שהתחילה להביא מגרמניה ומארצות הברית את המוצרים האלה, הם נקראים אוריטראפ, אבל מה שמעניין בהם זה שמעבר לעובדה שיש להם את האור ואת השואב אבק הרגיל, הם גילו שבעצם היתושות נמשכות בלילה לא רק אל החום שלנו, לא רק אל האור, אלא גם אל הפחמן הדו-חמצני שאנחנו פולטים, וגם אל הלחות שיוצאת לנו מהפה, וככה הם מזהים שיש בן אדם, וזה ארוחה מאוד טעימה, ובעצם זה מה שהם תוקפים, ולכן יש כאן בפנים ציפוי, בתוך המכשירים, זה אחד מהמכשירים, יש בתוך המכשירים האלה, בכולם, שכבה שמצופה בטיטניום דו-חמצני, ומה שזה אומר שברגע שהמכשיר מופעל, נוצרת ריאקציה כימית שיוצרת בעצם פחמן דו-חמצני ולחות. זה הדוקטורט שלך, נוגה, זה ההופעה הכי מדעית שהייתה. שורה תחתונה, זה יהרוג אותם? אני מקווה מאוד, תראה, זה אמור להיות מיוחד אז רגע, קודם כל תבדקי את זה, יש כבר מספיק יתושים לשלוח אותך יש, תחזרי עוד יומיים, תגידי לנו אפקטיבי או לא? אתה יכול להסתכל על הידיים של כל האנשים כאן בדסק ולראות שכולם עקוצים. המחירים של המפלצות האלה זה בין 300 שקלים ועד 1,100 שקלים, שהם 1,100 שקלים זה נקרא אסיאן טייגר, זה פשוט מלכודת מיוחדת לנמר האסייתי, אותו יתוש שעוקץ עקיצות קטסטרופליות גם במשך היום, פיתוח מיוחד בגרמניה. בקיצור, מי שממש סובל מוזמן לנסות להתנסות. אני כבר מתגרד, מאז שהתחלת את האייטם, עכשיו, אני הבטחתי להביא לך רק